חודשים בשביל הזה. אוקיי. יואב, שנייה. אוקיי. אוקיי. שוב אני מוצא סביבון, תחת בשורת ליפון, שומע עליי העגלות בתנועה מתמדת. שוב אני מתחיל לשאול מה לשתות, מה לאכול, כשהנמלה העניינית אותי מודדת. אחת לאיזה זמן מוגבל אני נשמע טביון ודל ממרוץ הקיר קרה המשתקפת, נפלט משץ אף מעגל וכמו שוקע תחת גל, כשהעמולה סחרחרה את מתרחקת. ואבא תמיד אומר תעשבנו יום יעזבך יומיים, העגלה נוסעת למצוא. קפצת ממנה היום, חלפו שנתיים שעתיים והנה נשארת